עכשיו, כשיש לנו את כל הטבלאות, אנחנו רוצים ליצור דיאגרמה. אנחנו נלך ל-Database Diagrams, נעשה כפתור ימני Add New Diagram, נוסיף את כל הטבלאות, אנחנו יכולים לסדר אותם איך שבא לנו, ואנחנו רוצים להוסיף גם קשרי גומלין. אז איך נוסיף קשרי גומלין? נלך מהמפתח הזר, נגיד פה part ID זה המפתח הראשי ופה part ID זה המפתח הזר. כלומר, על כל part ID בפארטס, יש לנו הרבה part ID'ים זהים, נגיד יש לנו איזשהו part ID אחד, אז לאיזשהו user, נגיד ליוזר אלכס וליוזר שלומו, יכולים להיות part ID אחד, אבל part ID אחד בעצם יכול להופיע פה פעמיים. אז פה הוא יכול להופיע רק פעם אחת, אז זה המפתח הראשי, ופה הוא יכול להופיע כמה פעמים, אז זה המפתח הזר. אז אנחנו הולכים מהמפתח הזר אל המפתח הראשי, ובוחרים פה בדיוק לפי איזה עמודות לקשר את הטבלה. אז מטבלת parts לטבלת user parts לפי part ID, עושים OK. ושימו לב, אנחנו יכולים לקשר ממש ולראות את הקשר. אותו הדבר נעשה גם פה, מהמפתח הזר למפתח הראשי, users ו-user parts לפי username, מצוין. גם פה נסדר את זה ככה, אנחנו יכולים גם להוריד טבלה, ואז אנחנו יכולים לראות את כל הקשרים. לבסוף נשמור את הכל, נעשה Ctrl S וניתן שם לדיאגרמה. Yes. והנה יש לנו דיאגרמה וקשרי גומלין.